מזמור קכ"ט. שיר המעלות. רבת צררוני מנעוריי, יאמרנה ישראל. רבת צררוני מנעוריי, גם לא יכלו לי. על גבי חרשו חורשים, העריכו למעניתם. אדוני צדיק, קיצץ אבות רשעים. יבושו ויסוגו אחור כל שונאי ציון. יהיו כחציר גגות שקדמת שלף יבש. שלא מילא חפו קוצר וחיצנו מאמר, ולא אמרו העוברים, ברכת אדוני עליכם, ברכנו אתכם בשם אדוני.